עליית כהן. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ויסב אותם לאמור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואחר עד עתה, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושבחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך 400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויסל לו, ויחס את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אלי, שוב לארצך ולמולדתך ואטיבה עמך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. הסילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא והיכני אם על בנים. ואתה אמרת היטב אטיב עמך, ושמתי את זרעך כחול הים, אשר לא יספר מרוב. עליית לוי. וילן שם בלילה ההוא, ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו, עזים 200 ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, גמלים מניקות ובניהם 30, פרות 40 ופרים 10, אתונות 20 ועיירים 10. ויתן ביד עבדיו עדר לבדו, ויאמר אל עבדיו עברו לפני, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. ויסב את הראשון לאמור, כי יפגשך עשיו אחי, ושאלך לאמור, למי אתה ואנה תלך, ולמי אלה לפניך. ואמרת לעבדך ליעקב, מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו, והנה גם הוא אחרינו. ויסב גם את השני, גם את השלישי, גם את כל ההולכים אחרי העדרים, לאמור, כדבר הזה תדברון אל עשיו במוסאכם אותו. ואמרתם גם, הנה עבדך יעקב אחרינו, כי אמר אכפרה פניו במנחה ההולכת לפני, ואחרי כן אראה פניו
אולי יישא פני, ותעבור המנחה על פניו, והוא לן בלילה ההוא במחנה. ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירכו, ותקע כף ירך יעקב בהיאבקו עמו. ויאמר שלחני כי עלה השחר, ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. ויאמר אליו מה שמך? ויאמר יעקב. ויאמר לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. וישאל יעקב ויאמר הגידנה שמך? ויאמר למה זה תשאל לשמי? ויברך אותו שם. עליית שלישי. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנסל נפשי. ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל, והוא סולע על ירחו. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בגיד הנשה. וישא יעקב עיניו וירא, והנה עשיו בא ועמו 400 איש. ויחס את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות, וישם את השפחות ואת ילדיהן ראשונה, ואת לאה וילדיה אחרונים, ואת רחל ואת יוסף אחרונים. והוא עבר לפניהם, וישתחו ארצה 7 פעמים עד גשתו עד אחיו. וירוס עשיו לקראתו ויחבקהו, ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה לך? ויאמר הילדים אשר חנן אלוהים את עבדך. עליית רביעי. ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן, ותשתחוונה. ותיגש גם לאה וילדיה וישתחוו. ואחר ניגש יוסף ורחל וישתחוו. ויאמר מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? ויאמר למצוא חן בעיני אדוני.
ויאמר עשיו יש לי רב אחי יהי לך אשר לך. ויאמר יעקב אל נא אם מצאתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוהים ותרסני. קח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני אלוהים וכי יש לי חול. ויבשר בו ויקח ויאמר נסעה ונלך ואליך לנכדיך. ויאמר אליו אדוני יודע כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עלי, ותפקום יום אחד ומתו כל הצאן. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהלה לאתי לרגל המלאכה אשר לפני ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו אסירנה עמך מן העם אשר איתי. ויאמר למה זה אמסחן בעיני אדוני. וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה. ויעקב נסע סוכותה ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם, וייחן את פני העיר. וייחן את חלקת השדה אשר נעתה שם אהלו מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה. ויסב שם מזבח ויקרא לו אל אלוהי ישראל. עליית חמישי. ותשא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ, וירא אותה שכם בן חמור החבי נשיא הארץ. ויקח אותה וישכב אותה ויעניה. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויאהב את הנערה וידבר על לב הנערה. ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, קח לי את הילדה הזאת לאישה. ויעקב שמע כי טימא את דינה ביתו, ובניו היו את מקנהו בשדה. והחריש יעקב עד בואם. ויסע חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו. ובני יעקב באו מן השדה כשומעם, ויתעצבו האנשים, וייחר להם מאוד, כי נבלה עשה בישראל לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה. וידבר חמור איתם לאמור, שכם בני חשכה נפשו בביתכם, תנו נא אותה לו לאישה. והתחתנו אותנו
בנותיכם תתנו לנו, ואת בנותינו תקחו לכם, ואיתנו תשבו, והארץ תהיה לפניכם, שבו וסחרוה, והאחזו בה. ויאמר שכם אל אביה ואל אחיה, אמסחן בעיניכם, ואשר תאמרו אלי אתן. הרבו עלי מאוד מוהר ומתן, ואתנה כאשר תאמרו אלי, ותנו לי את הנערה לאישה. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה, וידברו אשר טמא את דינה אחותם. ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות הדבר הזה, לתת את אחותנו לאיש אשר לא עולה, כי חרפה היא לנו. אך בזאת נאות לכם, אם תהיו כמונו, להמול לכם כל זכר. ונתנו את בנותינו לכם, ואת בנותיכם ניקח לנו, וישבנו איתכם, והיינו לעם אחד. ואם לא תשמעו אלינו להמול, ולקחנו את ביתנו והלכנו, ויטבו דבריהם בעיני חמור ובעיני שכם בן חמור. ולא איחר הנער לעשות הדבר, כי חפש בבת יעקב, והוא נכבד מכל בית אביו. ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם, וידברו אל אנשי עירם לאמור, האנשים האלה שלמים הם איתנו, וישבו בארץ ויסחרו אותה, והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם. את בנותם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם. אך בזאת יאותו לנו האנשים לשבת איתנו, להיות לעם אחד, בהמול לנו כל זכר כאשר הם נמולים. מקניהם וקניינם וכל בהמתם הלא לנו הם, אך נאותה להם וישבו איתנו. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו כל יוסעי שער עירו, וימולו כל זכר כל יוסעי שער עירו. ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, ויהרגו כל זכר. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה בית שכם, ויסעו בני יעקב, באו על החללים, ויבוזו העיר אשר טמאו אחותם, אסונם ואת בקרם ואת חמוריהם, ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו, ויבוזו ואת כל אשר בבית. ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי
להבאישני, ויושב הארץ בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עלי והכוני, ונשמדתי אני וביתי. ויאמרו החזונה יעשה את אחותינו. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל, ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורחך מפני עשיו אחיך. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, והטהרו והחליפו סמלותיכם. ונקומה ונעלה בית אל, ואעשה שם מזבח לאל העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנכר אשר בידם, ואת הנזמים אשר באוזניהם, ויטמון אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם. ויסעו, ויהי חטאת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען, היא בית אל הוא וכל העם אשר עמו. ויבן שם מזבח, ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים בבורחו מפני אחיו. ותמות דבורה מנחת רבקה, ותקבר בתחת לבית אל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט. וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. ויאמר לא אלוהים, אני אל שדי פרא ורבה גוי, וקהל גויים יהיה ממך, ומלכים מחלסיך יסעו. עליית שישי. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק לך אתננה, וזרעך אחריך אתן את הארץ. ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דבר איתו. ויסב יעקב מסבה במקום אשר דבר איתו, מסבת אבן, ויסך עליה נסך, ויסוק עליה שמן. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דבר איתו שם אלוהים, בית אל. ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל, ותקש בלדתה. ויהי בהקשותה בלדתה, ותאמר לה המילדת, אל תראי כי רמזה לך בן.
ויהי בשאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן אוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל, ותקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם. ויסב יעקב מסבה על קבורתה, היא מסבת קבורת רחל עד היום. וייסע ישראל ויתאהלו מהלאה למגדל עדר. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלהה פלגש אביו, וישמע ישראל ויהיו בני יעקב 12. בני לאה בכור יעקב ראובן ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון. בני רחל יוסף ובנימין. ובני בלהה שבחת רחל דן ונפתלי. ובני זלפה שבחת לאה גד ואשר. אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל יצחק אביו ממרא, קריית הארבע היא חברון, אשר גרשם אברהם ויצחק. ויהיו ימי יצחק 100 שנה ו80 שנה. ויגבע יצחק וימות, ויאסף אל עמיו זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. ואלה תולדות עשיו, הוא אדום. עשיו לקח את נשיו מבנות כנען, את עדה בת אלון החיתי, ואת אהוליבמה בת ענה, בת סבעון החבי, ואת בסמת בת ישמעאל אחות נביות. ותלד עדה לעשיו את אליפז, ובסמת ילדה את רעואל. ואהוליבמה ילדה את יעוש ואת יעלם ואת קורח. אלה בני עשיו אשר יולדו לו בארץ כנען. ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען. וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יחלה ארץ מגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם. וישב עשיו בהר שעיר, עשיו הוא אדום. ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר. אלה שמות בני עשיו: אליפז בן עדה אשת עשיו, רעואל בן בסמת אשת עשיו. ויהיו בני אליפז תימן עומר, ספו ורעתם וכנז. ותמנע הייתה פילגש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק. אלה בני עדה אשת עשיו. ואלה בני רעואל נחת וזרח, שמע ומזה. אלה היו בני בסמת אשת עשיו.
ואלה היו בני אהוליבמה בת ענה בת סבעון אשת עשיו ותלד לעשיו את יעוש ואת יעלם ואת קורח. אלה אלופי בני עשיו בני אליפז בכור עשיו אלוף תימן אלוף עומר אלוף ספו אלוף קנז אלוף קורח אלוף געתם אלוף עמלק. אלה אלופי אליפז בארץ אדום אלה בני עדה. ואלה בני רעואל בן עשיו אלוף נחת אלוף זרח אלוף שמה אלוף מזה. אלה אלופי רעואל בארץ אדום אלה בני באסמת אשת עשיו. ואלה בני אהוליבמה אשת עשיו אלוף יעוש אלוף יעלם אלוף קורח. אלה אלופי אהוליבמה בת ענה אשת עשיו אלה בני עשיו. ואלה אלופיהם הוא אדום. עליית שביעי. אלה בני שעיר החורי יושבי הארץ לוטן ושובל וסבעון וענה ודישון ועשר ודישן. אלה אלופי החורי בני שעיר בארץ אדום. ויהיו בני לוטן חורי והמם ואחות לוטן תמנע. ואלה בני שובל עלבן ומנחת ועבל שפו ואונם. ואלה בני סבעון ואיה וענה הוא ענה אשר מסע את הימים במדבר ברעותו את החמורים לסבעון אביו. ואלה בני ענה דישון ואהוליבמה בת ענה. ואלה בני דישן חמדן ואשבן ויתרן וכרן. אלה בני עשר בלהן וזעבן ועקן. אלה בני דישן עוס וארן. אלה אלופי החורי אלוף לוטן אלוף שובל אלוף סבעון אלוף ענה אלוף דישון אלוף עשר אלוף דישן. אלה אלופי החורי לאלופיהם בארץ שעיר. ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. וימלוך באדום בלע בן בעור בשם עירו תנהבה. וימות בלע וימלוך תחתיו יובב בן זרח בבוסרה. וימות יובב וימלוך תחתיו חושם מארץ התימני. וימות חושם וימלוך תחתיו הדד בן בדד המכה את מדיין בשדה מואב בשם עירו עבית. וימות הדד וימלוך תחתיו סמלה ממסרקה. וימות סמלה וימלוך תחתיו שאול מרחובות הנהר. וימות שאול וימלוך תחתיו בעל חנן בן עכבור. וימות בעל חנן בן עכבור וימלוך תחתיו הדר בשם עירו פעו בשם אשתו מהתבאל בת מטרד בת מזהב. עליית מפטיר. ואלה שמות אלופי עשיו
למשפחותם, למקומותם, בשמותם, אלוף תמנע, אלוף עלווה, אלוף יתת, אלוף אהולי במה, אלוף אלה, אלוף פינון, אלוף קנז, אלוף תימן, אלוף מבשר, אלוף מגדיאל, אלוף עירם, אלה אלופי אדום, למושבותם בארץ אחוזתם, הוא עשיו אבי אדום.